אחד השקרים הגדולים ביותר שמפיץ נתניהו ומפיץ סמוטריץ' אחריו, זה המילים, יש כסף, מדיניות מרחיבה, נגדיל, יהיה לכולם, כאילו הם רוצים הרי, אתה יודע, לשכנע אותנו, שבסדר, נתנו להם, לחרדים, למתנחלים, אבל יש כסף לכולם, ניתן לכולם, נשפוך כסף מהליקופטרים. אז יעקב, אין כסף, צריכים להבין, מה שמדברים זה על לקיחת הלוואות נוספות יקרות, הלוואות יקרות, רק עכשיו ב-30 מיליארד שקל, זה הלוואות, זה כמו משפחה, שבעל הבית או המפרנס העיקרי פוטר, ואז מה הם אומרים? נמשיך כמו קודם, נגדיל הוצאות וניקח הלוואות. אז הם ייקחו ויקחו, עד שהבנק יעצור להם את קו האשראי, יוריד להם מה שנקרא את דירוג האשראי, מה שיעשו לנו, יעלה את הריבית, יום אחד הוא לא ישלם להם, לא ייתן להם בכלל, ואז הם יתמוטטו. אז זה המשמעות של יש כסף. זה הלוואות שמגדילות את החוב, שמגדילות את ההוצאות הריבית, שזה דבר מסוכן ביותר, שגם מוריד לנו דירוג האשראי. בקיצור, אין כסף, יעקב, אין כסף.